Ogni sera mi ha detto la Glein, mi ha detto la Glein, mi ha iniziato a fare due canzoni di te, mi ha detto la Glein, mi ha fatto anche la Zad, da Az, mi ha fatto la Glein, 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 mi ha אני כופף את הברך הימנית ואני מפעיל לחץ על הטוסיק השמאלי. המתיחה הזאת היא אחד הדברים שהיא טובה אליהם לגב התחתון, והסיבה שהיא טובה לגב התחתון היא כי היא מותחת את שריר הסואס. שריר הסואס נחשב בעיני הרבה מהאנשים כמלך של השרירים וכמלך של התנועה, וזה הרבה סיבות. אחת מהן הוא מתחבר לסרטק וקשור לנשימה, השנייה הוא עובר את המפרק של האגן למטה. כלומר, ראש רגע מי שרץ למעשה מעל האגן למידת הגל הרנף שלכם שעושה את הכניסה הזאת. והסיבה אולי החשובה לכולם היא שברגע שהוא קצר, או יותר מדי קצר, הוא יגרום ללורדוסיס. לורדוסיס זה איזשהו קשר בגב התחתון, גדולה מדי. כאשר הטוסיק עולה, אתם מתקדמים לו יום כבר עולה, אחד מהם עולה בדרך כלל אתם תראו משהו כזה, למרות שהסואס מאוד קצר. אצלה הוא יותר קצר בצד הזה, הוא עולה יותר מאשר הצד השני, אז זה אומר שהוא גם מבחן טוב וכמה שהוא קצר. אני לא יודע אם הוא קצר בצד ימין או שזה בצד שמאל, אבל בכל מקרה הוא קצר ביחס לאנשים אחרים. המגע צריך להיות מגע שהוא נעים, כשהוא צריך להיות בין המטפל למטופל, במידה הוא מגע שהוא יותר מדי אפשר להגיד, אם הוא לא מספיק גם אפשר להגיד, אם הוא לא מספיק כל מה שאני צריך לעשות רק להעביר את זה יותר משקל. אחר כך כדי לסיים את המתיחה נכנסים את הפות רגליים אחת על השנייה, אין מה יהיה נכנס לזה, אבל כבר עושה, בסיסה עם פחמה מתוח, אצל אנשים אחרים זה לא רק יכול להעביר את זה. בצד שני. ואז שאני רוצה את הרגליה, אני רוצה להחזיר אותה של הרבה. מעבר לזה אפשר גם לשים תווית מתחת לכף רגל, אני לא צריכה תווית, אני יכול להשתמש בכף הרגל שלי כדי לעשות את הכף הרגל שלה. גם פה מדובר על רפק פיט, אם אני אשים את הרגל שלי על הרגל שלה, גם שלי שחורה או שלה לבנה, אבל אני מדובר אחת את השני. גם אתם תראו שהטסטים עובדים על כף רגל אחת, אתם עוברים לשנייה, כף רגל שעבדתם עליה, מקבלת קצת צורה שונה. מקבלת צורה שונה, היא שפותחת את המפרק. אחר כך מפה אפשר לעבור עם הכפות רגליים, מה שאנחנו קוראים לו הליכות גול. אני משאיר את המשקל על הרגל השמאלית, אבל אני לוקח יותר ויותר, אני כופף את הברך המינית, וככה אני אעביר משקל קדימה. זה מאוד נעים. המיקום שלכם צריכים להיות שהקשת שלכם הוא על הירך של המטופל. פה אני יכול להשתמש בלער חיצונית של כף הרגל כדי להגיע לעצמות הישיבה, ופה אני יכול להשתמש בעקב כדי להגיע לשרירי העקב. ככל שאני מפעיל יותר כוח בסיבוב, זה נעים יותר. זה היה יפה מאוד.